לפעמים אנחנו נמצאים בפגישה, בדייט. עם בחור, מה זה חמוד? נעים מאוד. כיף להיות איתו, אפילו מרתק. השעה, שעתיים עוברות ביעף, פיש, בשנייה אחת עוברות. כיף לי עכשיו. והרבה פעמים האישה פתאום אומרת בליבה, או, זה הבחור שאני מחפשת. נהניתי איתו מאוד. והבחור אומר, זו האישה שאני מחפש. זה הגבר, זו האישה. לא, זה לא אדם חכם. אדם חכם זה רואה את הנולד. תלך רגע 10 שנים קדימה. כשאתה הולך לבחור את האישה שלך, אתה לא בוחר אותה לפי עכשיו. תלך 10 שנים קדימה. יש ביניכם התאמה אמיתית? בדעות שלכם? אורח החיים שאתם רוצים? איפה הילדים שלכם ילמדו? זה מסתדר? אז אדם שהוא לא חכם, עכשיו, וזהו. מה עכשיו? טוב לי? אחרי זה נסתדר. וכך מגיעים בעצם לשוקת שבורה. מגיעים ילדים. החיים לא נגמרים בירח דבש. הזוגיות לא נגמרת בירח דבש. החיים האמיתיים זה 10 שנים שיש 3, 4, 5 ילדים בבית, ויש הרבה מטלות. הבן זוג הזה הוא רומנטיקן מדהים. הוא יודע לחזר, הוא יודע לקנות, הוא יודע לדבר. הוא יהיה איתך עם הילדים שאת תצטרכי את העזרה, אחרי לידות. חלילה תהיי במשבר, הוא עסוק מדי בשביל להתייחס אלייך. זה שהוא נחמד וכיף לך להיות איתו, זה טוב עכשיו, אבל זה לא נקרא חכם שרואה את הנולד. והרבה פעמים אני רואה אנשים שעושים מעשים כשהם לא מסתכלים מטר אחד קדימה. הוא מחליט עכשיו שהוא נוסע עם חברים שלו, אבל אשתו אומרת לו סע, אבל היא לא מרוצה. ההפך מחכם, חלילה, זה טיפש. נוסעת לבוקרסט, נהנית עם החברים שלך, אבל אתה תחזור הביתה, אחי. אתה תחזור הביתה, ואתה צריך לחיות עם אישה שיש בה מטען לא נעים עליך, ובסופו של דבר אתה תשלם על זה. אתה תשלם על זה בגדול. כאילו, אז יש לך 5 ימים בבוקרסט שכביכול אתה נהנה, אבל לך תדע כמה זמן יהיה לך בבית אחרי זה לסבול. אז חכם שרואה את הנולד אומר, אני לא מסתכל על 5 ימים האלה, אני מסתכל על 3 שנים שאני אקבל מכות בבית, או אני אקבל בלי אוכל, או לא יודע, כל אחד והסנקציות שלו. לא נוסע לבוקרסט. אז 5 ימים תסבול פה, אבל אשתך בסופו של דבר תאריך את זה. וזה מאוד חשוב, זה מאוד מאוד חשוב. לפעמים מעשים בזיזים, ואני אומר את זה גם בשעת כעס. הגמרא אומרת דבר מדהים. אדם ניכר בכוסו, כיסו וכעסו. העולם היה זוהר ארגוב, עליו השלום. היה לו שיר שהייתי ילד, אני זוכר. אדם נולד שחקן. אדם נולד שחקן, כולנו שחקנים. אי אפשר, אבל המבחן האמיתי של האדם זה שהוא כועס, כשהוא שותה, וכשהוא צריך להוציא כסף. כועס, שותה ומוציא כסף. כשהוא כועס, זה האישיות שלו, זה הפנימיות שלו. ואני לפעמים אומר לבנות ששואלות אותי, אני אומר לה, תעצבני אותו. היא לא יודעת להחליט. הוא טוב, הוא שחקן, או שהוא באמת טוב אמיתי? תעצבני אותו קצת. כי בבית זה יקרה. אז בואו נבדוק עכשיו מה קורה כשהוא מתעצבן. ולצערי הרב, לצערי הרב, גבר ואישה, משפט אחד בשעת כעס. בשעת כעס יש רתיחה. וכל אחד רוצה לתת את הקיצה הכי חזקה שהוא יכול לצד השני. זה דרכו של עולם לצערנו. וכל אחד מחפש מהארכיון. אתה, יש לך כמה שנות לימוד יש לך? 4, יש לך זה? אתה בצבא מה היית? ואני הייתי קצינה ואתה היית אפסנאי שלי? מה, איך נזכרת עכשיו לפני 50 שנה בצבא וזה? היא מחפשת את החומר הכי חזק לתת לו אחד? באותו רגע, הכנסתי לו, השתבח שמו לעד, אחרתי לו, מה זה? מה זה תענוג? אתה מתמלא בעונג פנימי, למה הראית לו, השתבח, איתי אתה לא מתעסק, אדוני. כל הכבוד. אבל מה יקרה בעוד שבוע? אני מכיר אנשים שלא יכלו לסלוח על משפט שאשתו אמרה לו בשעת מריבה. היא פגעה לו באגו הגברי, ובטח ובטח גברים שאומרים משפטים שפוגעים באגו, בנשיות של האישה, ואי אפשר למחוק אותם. אפשר למחוק, סליחה. זה לא נכון להגיד שאי אפשר למחוק, אבל הבן אדם שומר את זה בפנים. אתה מוציא מילה מהפה, קל להוציא מילה מהפה, אבל תהיה חכם. תראה את התוצאות קדימה. כי הקדימה הזה יכול מאוד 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 בסופו של דבר לגרום לך צער גדול. זה למשל חכם שרואה את הנולד.